7 מדינות משתתפות, הרביעייה שלנו תרוץ בשביל הרביעי. קמרון בשני, אוסטרליה בשלישי, קובה בחמישי, גרמניה בשישי, בריטניה בשביעי וספרד בשביל השמיני. רפי יער יהיה הרץ הראשון של ישראל, גדעון יבלונקה השני, תומי כפרי השלישי ואלכסנדר פורחומובסקי הרץ המסיים. אין סיכוי לישראל לסיים באחד משני המקומות הראשונים, אנחנו לא צריכים להשלות את עצמנו ולא את הצופים מולי. בהחלט, הרביעייה הישראלית, כמו שציינו קודם לכן, המטרה שלה כאן קודם כל לנסות לקבוע שיא ישראלי. ראינו שקורות כל מיני תקלות, אנחנו מקווים שלרביעייה שלנו זה לא יקרה. מי שמרכיב את הרביעייה הזאת למעשה זה רפי יער שיזנק, הנה הוא עכשיו כאן בתמונה, שולח נשיקה לעם ישראל. רפי יער בן 24, מתאמן אצל מני פלד, רץ של 10.55 השיא האישי שלו. מי שירוץ אחר כך השני זה גדעון יבלונקה בן ה-22, מתאמן אצל קרלו רפאלי. הרץ השלישי אנחנו כבר מכירים את תומי כפרי, 10.23, שקבע כאן שיא ישראלי ב-200 מטרים ועלה לרבע הגמר ב-100 מטרים. והוא מתאמן אצל מירה דוידוביץ' שהיא מאמנת הנבחרת הזו, ואלכס פורחומובסקי שעשה 10.20 ברבע הגמר עם שיא ישראלי, הוא הרץ המסיים. לדעתי, וזה שיקול שיצטרכו לקחת אותו בהמשך לקראת האירועים הבאים בשנה הבאה, זה לעבוד קצת אחרת על סדר הרצים. אני חושב שהרץ הטוב ביותר שצריך לזנק כאן זה אלכס פורחומובסקי, גם לא לסבך אותו יותר מדי באמצע עם קבלת מקל ומסירה, לתת לו רק פעולה אחת, כי הוא הרץ המהיר ביותר, וזה כבר יכול להתבטא במשהו כמו 3 עשיריות אם הוא רץ כאן 10.20 ורפי השיא שלו במצב האופטימלי 10.55, לכן כדאי לחשוב על זה בעתיד. הרביעייה של ישראל בשביל הרביעי במקצה הזה, המקצה השני של חצי הגמר. קמרון בשני, אוסטרליה בשלישי, קובה בחמישי, הגרמנים בשישי, הבריטים בשביעי והספרדים בשמיני. Listos. רצים יצאו לדרך, הייתה שם פתיחה חזקה של גרדנר, הרץ הבריטי. ואנחנו לקראת החילוף הבא, עכשיו יבלונקה מסר את המקל לתומי כפרי. סך הכל ביצוע לא רע עד עכשיו של הרביעייה שלנו, והנה מסירת המקל של כפרי לפורחומובסקי. וישראל כרגע במקום הרביעי, בהחלט לא רע. הבריטים במקום הראשון, קובה בשני וישראל במקום השלישי, וזו הפתעה עצומה. ישראל מסיימת במקום השלישי במרוץ השליחים הזה 4 פעמים 100 מטרים. הבריטים מנצחים בזמן של 38 שניות 31 מאיות, אבל ריצה מצוינת לרביעייה הישראלית. מולי, אני חושב שהם עשו פה פשוט זמן מדהים, זמן פנטסטי. הם באו לכאן עם 39.61 ותכף נדע את הזמן. הם עשו 38 שניות 81 מאיות, זה הזמן של הרביעייה הישראלית, אבל רק מאוחר יותר הערב אנחנו נדע אם הם עלו לגמר, ועם הביצוע היפה הזה של הרביעייה הישראלית אנחנו חותמים את ערב השידורים הזה מסיביליה ומכאן לאולפן בירושלים. כן, עד כאן השידור הזה. אמרנו כבר, העצנים, זה הסיפור.